סליחה, אני איחרתי, אבל יש לי תור. אותך. אולי מהתיכון? לא, לא, לא מהתיכון, מהטלוויזיה. לא שיחקת את הקודר בקמפגר? כן. אתה באמת מפגר? מה פתאום? אחלה עבודה, בן אדם. כן, זאת אומרת, חשבתי שאתה באמת מפגר. זאת אומרת, שאתה טוב כמו הילד הדפוקה והוא באמת מפגר, אז... בכל מקרה, אם היה אוסקר של תזכיר. אז אני פשוט... תודה רבה. צריך לסיים. אבל תודה על מה שאמרת. דוד שלי שחקן. אתה לא נראה לי מכיר אותו, ג'ייק ריין ווינטרס? הופיע באיזה פרק אחד בזינה בתור איזה גמד או משהו. בכל מקרה, זה נראה לי אחלה. כן. תודה. היי. הנאום האחרון שלך באצטדיון, שאבא שלך מסמן לך כזה באצבע כזה, בהצלחה, זה היה ממש מרגש. לא שבכיתי או משהו, אבל פשוט שאבא שלי כן. זאת אומרת, לא מה שיכולתי לראות, אבל הוא קרם ללכת לשירותים, ונראה לי ששמעתי אותו מושך באף ככה. יכול להיות. שסתם היה לו משהו באף. אתה עושה עוד משהו? לא, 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 לא כרגע. יש עוד תפקידים של מפגרים? זאת אומרת, אני בטוחה שאתה יכול לקבל מלא כאלה. אני עושה אודישנים. קול. לא מאמינה שאתה לא באמת מפגר. באמת, ג'ייק לא שחקן כזה טוב, אבל... זאת אומרת, אפשר היה ממש לשפוט בזינה, כי הוא היה שם בתוך איזו חליפה שעירה של גמד, אבל כשהיינו ילדים, הוא העלה איזה שלושה ביצועים למחזות זמר של אנדרו לויד וובר, וזה היה פשוט זוועה. מצטערת שאני מדברת כל כך הרבה, תמשיך למלא את הדפוסים שלך. מה את שומעת? שינס. מכיר? לא. צוחק עליי. אתה חייב לשמוע את השיר הזה ושנה לך את החיים, מבטיחה לך. אני פשוט... כן, אתה צריך למלא את הטפסים. כן. למלא תוך כדי שאתה מקשיב. Curse for this town, they're all in my mouth, only I don't know how they got out. Dear, turn me back into the bed I was when we met. I was happier then with no mindset. And if you turn to me like זה יפה. קול. מה את עושה פה? מה את עושה פה? אני מחכה לחברה, אתה? אני...
פאק, זה היה חטטני, אתה לא חייב לענות, אני ממש לא התכוונתי להיות חטטני, זה היה חטטני. זה בסדר. אני... כואב לי הרוע שזה מנסה לטפל בזה. מה? שמחתי להכיר אותך. לא הכר אותך. סם. אנדו. טוב. בהצלחה עם הראש. תודה. מה תהיה כשסם? מה אתה בא אותו? Girls meet on the beggars at dawn, and they all cut their thumbs and bleed into their buns till they melt away. I'm looking in on the good life I'm